אני רוצה להשיב לשאלה הבאה, והיא מה קדם למה, הביצה או התרנגולת? אחת השאלות הכי מפורסמות בעולם, השאלות כביכול הפרדוקסליות, השאלות העיוניות, היא מה קדם למה, הביצה או התרנגולת? ובעצם נסביר קודם כל את מהות השאלה. מהות השאלה היא די פשוטה, ואחר כך כמובן גם כן נסביר את התשובה לשאלה הזאת. מהות השאלה היא די פשוטה, יש לנו ביצה, יש לנו תרנגולת. בשכל האנושי הבן אדם מבין שהתרנגולת היא תוצאה של ביצה, ושהביצה היא תוצאה של תרנגולת. זאת אומרת, יש לנו יחס של סיבה ותוצאה בין הביצה לבין התרנגולת. ובעצם האדם מבין שכל אחד משני הגורמים האלה, גם הביצה וגם התרנגולת, לא יכול להיות בלי הגורם השני. ואז הוא שואל, טוב, מה קדם למה, ביצה לתרנגולת או תרנגולת לביצה? ובעצם המהות של השאלה זה, היא אחרת בעצם. המהות של השאלה היא רצף האירועים שבעולם, מה נקודת ההתחלה שלו? זה בעצם מהות השאלה של מה קדם למה, הביצה או התרנגולת. כי כל שני תהליכים בעולם, יש ביניהם קשר של סיבה ותוצאה. כל מה שקורה ברגע הזה, זה בעצם תוצאה של הרגע הקודם. ומה שקורה ברגע הקודם זה תוצאה של הרגע שלפניו, ותוצאה של הרגע שלפניו. והשאלה הנשאלת היא, מה בעצם היה ברגע הראשון? האם היה רגע ראשון? ואם היה רגע ראשון, הוא עצמו תוצאה של מהו. ואם הוא תמיד היה קיים, אז מה יגידו? יגידו, טוב, הרגע הראשון תמיד היה קיים. אז אם הוא תמיד היה קיים, אז איך זה שנוצר בו שינוי שיצר את הרגע הבא שאחריו? ואם נאמר שהרגע הראשון תמיד היה קיים, או הישות הראשונה, או הסיבה הראשונה תמיד הייתה קיימת, ואף על פי שנוצר בשינוי, אז נשאל מה יצר את השינוי הראשון. ככה שבכל מקרה בעצם מהות השאלה של מה קדם למה בצורת התרנגולת, זה בעצם השאלה של איך התחיל הזמן, איך התחיל רצף אירועי הסיבה תוצאה שיש בעולם. ועכשיו ניתן את התשובה ואחר כך נעמיק בזה עוד קצת. אז התשובה לשאלה מה קדם למה בצורת התרנגולת, התשובה היא שלא הביצה, קדמה לתרנגולת ולא התרנגולת קדמה לביצה. מה שקדם לביצה ולתרנגולת זה העין, הכלום. העולם כולו מתהווה מכלום. ואני אחדד את העניין. השאלה של מה קדם למה בצד התרנגולת היא שאלה של שנובעת מתוך חשיבה של סיבה ותוצאה. יש לנו סיבה ויש לנו תוצאה. עכשיו, הסיבה היא קיימת ברגע אחד בציר הזמן, והתוצאה קיימת ברגע אחר בציר הזמן. אבל אם לדוגמה בעולם כולו הייתה רק ביצה, האם היה שייך לשאול איך יש ביצה? לא, יש ביצה. אם הייתה רק תרנגולת, יש שאלה איך יש תרנגולת? לא, אין שאלה. השאלה נובעת כאשר האדם חושב שהאפשרות שתהיה ביצה היא רק אם יש תרנגולת. האפשרות שתהיה תרנגולת זה רק אם יש ביצה. מה שבעצם אני בא לומר, שלמרות שהאדם בחוויה הסובייקטיבית האישית שלו מבין וחווה שכל רגע של המציאות הוא תוצאה של הרגע הקודם, אף על פי כן מצד האמת הרגעים של הזמן הם לא תוצאה של הרגעים הקודמים, אלא הסיבה שלהם נמצאת מחוץ לזמן. זאת אומרת, יש לנו רצף זמן של אירועים שיש לנו ביצה, תרנגולת, ביצה, סיבה, תוצאה. ומה שבעצם אני בא לומר, שמה שנדמה לאדם כרצף של סיבה ותוצאה, זה לא באמת רצף של סיבה ותוצאה. זאת אומרת, הסיבה לא נמצאת בתוך הזמן, הסיבה נמצאת מחוץ לזמן. יש לנו אין סוף, יש לנו עין, יש לנו כלום, יש לנו את מה שהיה לפני המפץ הגדול, אוקיי? או לפני בריאת העולם, כל אחד איך שירצה יגדיר את זה. והדבר הזה מהווה ביצה ומהווה תרנגולת. הסיבה שיש עכשיו ביצה זה בגלל שעכשיו יש ישות שמהווה עכשיו ביצה, שמהווה עכשיו את הזמן כולו ואת המקום, ובתוך הזמן והמקום היא מהווה גם ביצה. זה שיש עכשיו תרנגולת זה לא בגלל שהייתה ביצה, זה בגלל שיש עכשיו ישות או כוח מסוים, או הוויה מסוימת שמהווה עכשיו את התרנגולת. מה שבעצם עשיתי, זה אמרתי שמה שבעצם הלוגיקה כאן היא, שהביצה והתרנגולת אין ביניהם מערכת יחסים של סיבה ותוצאה. יש משהו אחר
שבעצם יוצרת הביצה ותרנגולת. זאת אומרת, יכולה להיות רק ביצה, יכולה להיות רק תרנגולת, ויכולה להיות ביצה ותרנגולת, ויכול להיות בלי ביצה ובלי תרנגולת. וזה בעצם התשובה לשאלה של מה יוצר את שרשרת הסיבה תוצאה שיש בתוך מרחב הזמן שלנו. התשובה היא שיש משהו אחר שנמצא מחוץ לזמן, שהוא יוצר את, את הסיבה ותוצאה שבתוך הזמן. עכשיו אני אסביר את העניין. כאשר אני אומר שיש משהו מחוץ לזמן, אני לא מתכוון לומר שיש איזו ישות שקוראים לאלוהים שהיא מחוץ לזמן. כן, אין דבר כזה אלוהים מחוץ לזמן. וכאשר אני אומר שהישות הזאת או ההוויה הזאת היא מה שהיה לפני המפץ הגדול או מה שהיה לפני הבריאה, ההסבר שלי נכון, גם אם נאמר שלא היה מפץ הגדול וגם אם נאמר שלא הייתה בריאה, גם אם נאמר שתמיד היקום קיים, גם אף על פי כן ההסבר שלי יהיה נכון. אני אסביר למה. אני בעצם אומר משהו אחר. אני אומר שכל דבר ודבר בעולם, אם אנחנו נסתכל לתוכו, אם אנחנו נגיד ניקח יד, ניקח כיסא, ביצה, תרנגולת, ונסתכל לתוכה, נשאל מה זה ביצה? ביצה זה אטומים. מה זה אטומים? אטומים זה אלקטרונים. את כל החלקיקים האלה, בסופו של דבר אנחנו נגיע למסקנה שכל מה שישנו בעולם עשוי ממה? ממקום וזמן. ואם אנחנו נתבונן פנימה, נשאל רגע, והמקום והזמן, מה הם עצמם עשויים עכשיו? לא נשאל איך נוצר המקום והזמן בעבר, האם נוצר, איך נוצר, נשאל רגע, עכשיו, המקום והזמן האלה, מה הם? מה זה מקום? מה זה זמן? ומה הם עשויים? מה מהווה את המקום ואת הזמן? אנחנו בעצם נגיע למסקנה שהמקום והזמן מתהווים משום דבר. למה אני קורא לזה שום דבר? הכוונה היא כי זה ללא מקום וללא זמן. זאת אומרת בעצם שאותה ביצה, אותה תרנגולת שרואים מול העיניים, זה בעצם התהוות של שום דבר. יש שום דבר שהוא מהווה את הביצה, את המקום ואת הזמן, ובתוכן הוא מהווה גם את הביצה ואת התרנגולת, והוא גם מהווה את חוויית הזמן ואת חוויית הסיבה תוצאה שיש בתוך הזמן, והוא גם מהווה את השאלה מה קדם למה ביצה או תרנגולת, והוא גם מהווה את התשובה שעכשיו נתתי וכו' וכו'. וזה בעצם התשובה לשאלה מה קדם למה ביצה או תרנגולת. התשובה היא שהעין, כלום, השום דבר, הוא מהווה את הביצה ואת התרנגולת, ואין קשר בין הביצה לתרנגולת. ועכשיו כולם אומרים, תראה איזה חכם אליעד, איזה תשובה יפה הוא הביא. אנשים לא קולטים שהתשובה הזאת בעצם לא עדתה על שום דבר. למה התשובה של כל מה שהסברתי עכשיו, שהיא נראית מאוד חכמה ויפה, כמו שהדתיים אומרים, כן, אלוהים, זה מחוץ לזמן, ומבלבלים את המוח. למה בעצם מה שאמרתי עכשיו לא ענה לשאלה מה קדם למה הביצה או תרנגולת? כי בעצם עניתי מה קדם לביצה ולתרנגולת. ומה בעצם עשיתי? לקחנו סיבה ותוצאה בתוך הזמן, ובעצם מה שאמרתי בסך הכל, העברתי את השאלה מתוך הזמן לפרספקטיבה אחרת. מה בעצם עכשיו אמרתי? אתה יודע מה קדם לביצה ולתרנגולת? מה שהיה לפני הזמן, זה קדם לביצה ולתרנגולת. זה קדם לשניהם ביחד, זה מהווה את שניהם. אבל בעצם מה אמרתי בזה בסך הכל? אמרתי שהתוצאה היא הביצה והתרנגולת, והסיבה היא לפני הזמן. בעצם עכשיו יש לנו מערכת יחסים חדשה של סיבה ותוצאה בין שתי הישויות שיש ביניהם, מערכת יחסים של סיבה ותוצאה, זה לפני הזמן, ואחרי הזמן יש לנו עוד פעם סיבה ותוצאה, סיבה ותוצאה. ואני רק אגיד בחצי משפט שמה היה לפני הזמן, איך נוצר הכלום, ומשהו. יש משהו שהעלים את עצמו, נוצר כלום, ומהכלום נוצר משהו, וממשהו נוצר כלום, וכולי וכולי, ברצף כזה. שזה דבר אחד. זאת אומרת שמערכת היחסים של הביצה ותרנגולת קיימת גם בין האין זמן לזמן, וכולי. אבל גם אם נאמר שבאופן מוחלט לפני הזמן היה אין זמן, ונאמר ונגיד לדוגמה נאמר שאין לנו מערכת יחסים הפוכה. זאת אומרת הביצה והתרנגולת יש להם רצף, ביצה תרנגולת, ביצה תרנגולת, ביצה תרנגולת. עכשיו אני, מה אני אומר? אני אומר כן, אז יש לנו אין זמן יהיה זמן, אין זמן יהיה זמן, אין זמן יהיה זמן, כן? אבל אומר, גם אם נאמר שיש רק אין זמן שקדם לזמן, אף על פי כן לא עניתי פה על השאלה. למה? כי עדיין נשאל, כי ברגע שיש לנו מערכת יחסים של סיבה ותוצאה, אפילו אם המערכת הזאת היא בין האין זמן לזמן, עדיין השאלה נשאלת היא, מה היה לפני האין זמן? מה היה לפני האין זמן? ובפרט שהאין זמן הזה, אותו האין זמן מפורסם, עושה, יוצר או מהווה ביצה ותרנגולת. ואז השאלה היא, מה היה
מה יצר את הטריגר של ההתאבות? מה גרם להתאבות? איך נוצר ההתאבות? כי גם אם נאמר שהאין זמן הזה תמיד קיים, אבל מה יצר את ההתאבות הראשונה? שזה בעצם אומר שהתשובה שעניתי לשאלה מה קדם למה בצד התרנגולת, מה בעצם אמרתי? אמרתי, מה קדם למה? האין זמן קדם לביצה ולתרנגולת, אבל בעצם זה לא ענה בכלל לשאלה. למה זה לא ענה לשאלה? כי עכשיו השאלה נשאלתי, ומה קדם לאין זמן? וגם אם נאמר שהאין זמן תמיד היה קיים, שאין דבר כזה, קודם כל כאקסיומה, אין דבר כזה, כל ישות שהיא מוגדרת, קיומה הוא לא מחויב. כל ישות שהיא מוגדרת, קיומה הוא לא מחויב המציאות. האין זמן הוא מוגדר, הוא מוגדר, כי אין זמן הוא האין סוף, הוא ישות מוגדרת, הוא אין סוף, הוא מוגבל בתוך האין סופיות שלו. אז הוא לא מחויב המציאות, כי יש אין סוף ויש סוף. יש אין זמן, אין זמן. אז מה קדם לאין זמן? אבל גם אם נאמר שהאין זמן קדמון, שזה לא יכול להיות, אבל גם אם נאמר שהאין זמן הוא קדמון, שאם נאמר שהוא קדמון, גם אפשר לומר שהביצה והתרנגולת הם קדמונים, שהם תמיד היו קיימים, כן? אבל אם נאמר שהאין זמן הוא קדמון, עדיין השאלה תישאל, אבל ההתהוות של הביצה והתרנגולת הם לא קדמונים. אז מה יצר את ההתהוות של הביצה והתרנגולת? הרי גם אם אין זמן קדמון, אבל ההתהוות היא חדשה. אז מה יצר את ההתהוות החדשה של הביצה והתרנגולת? ובעצם התשובה לשאלה הזאת היא די פשוטה. אז מה בעצם התשובה האמיתית לשאלה? מה קדם למה הביצה והתרנגולת? התשובה היא פשוטה. התשובה האמיתית היא מאוד פשוטה. הביצה והתרנגולת הם יש. היש הזה מתהווה מאין. אין, יש לנו ביצה והתרנגולת שנמצאים בתוך זמן ומקום. שהם מתהווים מאין זמן למקום. כן, ככה זה עובד. זה עד כאן, זה דבר מאוד בסיסי. עכשיו, השאלה נשאלת איתו, ומה היה לפני האין זמן למקום? ומה יצר את הרצף? אז התשובה לשאלה הזאת היא פשוטה. אם נאמר שהאין זמן, אז בעצם מה שצריך לעשות זה לשאול, והאין זמן עצמו, מה הוא עשוי? מה מהווה את האין זמן? והתשובה לשאלה הזאת היא מאוד פשוטה. מה שמהווה את האין זמן ומקום, וזה בעצם ישות אחרת שלישית, שזה בעצם מה שאני קורא לו האלוהים האמיתי, שמעליו יש עוד כמה השתלשלויות, שזה כבר עניין אחר, שהוא בעצם ישות שמכילה בתוכה, להתרכז טוב טוב, היא מכילה בתוכה את היש ואת האין כישות אחת. כישות אחת. כאשר יש לנו בצו התרנגולת זה יש. אין זמן למקום, זה אין. ויש ישות אחרת שבה היש והאין האלה הם ישות אחת. דהיינו שהביצה והתרנגולת תמיד קיימים והביצה והתרנגולת תמיד לא קיימים. היש והאין הם בכלל ישות אחת. אין הבדל בין יש לאין. וכאשר אין הבדל בין יש לאין, ממילא אין שאלה מה קדם למה הביצה והתרנגולת. ואני אסביר את זה, וגם כאן אפשר להתעמק במה קדם לאותה ישות נוספת, אבל זה כבר עניין אחר, שבעצם אנחנו מתחילים עכשיו לומר שהיא קדמה לעצמה, כי בעצם הישות שקדמה לה היא זהה לעצמה בהגדרה שלה וכו'. אבל זה עניין אחר. בכל מקרה, נושא פשוט. התשובה לשאלה, מה קדם למה ביצה ותרנגולת, היא שאם אנחנו נעמיק ונחקור מה זה ביצה, מה זה תרנגולת, מה זה יש זמן, מה זה אין זמן, אנחנו נגיע למסקנה שיש ואין הם אחד. וכאשר יש ואין הם אחד, אז ממילא לא שאלה לשאול מה קדם למה, כי הכל זה בכלל ישות אחת, ושיהיה לכולם המשך יום של ביצה ותרנגולת כישות אחת ממש. תודה.